כל מה שבעיניי ראוי ונכון להנציח את מאיר במקום שיש בו קולות של שמחה של ילדים, נוף נהדר, פארק ירוק. חיים. מאיר היה איש שאהב את החיים, חי אותם עד תום. במהלך השנה האחרונה נחשפתי לקהילה חמה, מחבקת, לאנשים מקסימים שניגשו אליי, אנשים שלא הכרתי, שחיבקו וניחמו ושיבחו את מאיר בפניי. האהבה שמאיר זכה לה הדהימה אותי, בטח הייתה מדהימה גם אותו. אני רוצה להודות לכם, אגף שפע. אתם הייתם לי בית שני. אתם מהראשון ועד האחרון שבכם. אתם עזרתם, אתם תמכתם. אח יקר שלנו. 11 חודשים עברו, חלפו, ואתה לא איתנו. 11 חודשים של כאב, של געגוע, של חסר גדול. אנו עדיין מנסים להבין מה קרה. למה נחטפת מאיתנו בכזו מהירות, מבלי כל יכולת לעזור לך, להציל אותך. מאיר יקר שלנו, גם במותך ציווית לנו את החיים. שלחת את כולנו להיבדק, ובדרך זו הענקת לנו את ההזדמנות להציל את חיינו. שוב הענקת לנו, גם לי אישית, את הזכות לומר לך, תודה אחי. אבל למה במחיר חייך? אל שם מעבר לאופק, מעבר לקשת בענן. אתה אחי, מהלך כמלאך. כהרגלך בקודש, מסדר, מארגן את כל הבלגן. עננים פזורים, נעים מסודרים. כן, גם שם אחי, אינך נח. מחדד מחשבה וכל הגיג, איפה והיכן לשפר, לעשות יותר. היכן לתת בכנפיך, היכן לתקן למי חסר. ולמי לתת בכנפיך מחסה. אתה כגל הים, שקט שקט עד שמתפרץ. תמיד עם החיוך המתגנב בקצה, עם הלב הרחב, הנדיב, האוהב, מצניע, מסתיר, כל נתינה, כל כאב. שם, מעבר לאופק, עננים אפורים, נעים מאורגנים. קיבלו צורה ופנים, קשת בענן, בצבעים חיים. אז תבוא מי עם הילדים, מי עם הנכדים, ביום השנה הקרוב ועוד חודש, ואחרי זה בכל יום שנה ושנה. אתם יכולים לעשות כאן, מאיר רצה שישמחו פה. אז כשנעבור את שנת האבל, תבואו לפה עם הילדים, אתם יכולים לבוא עם צידנית, עם האוכל, תסבירו שכדי שהילדים יזכרו וילמדו ויזכרו את פועלו של הסבא או האבא.